ממה עשוי הזמן והמקום ביחד? שיש מקום ויש שם משהו. אם יש מקום. יש מקום? יש מקום. אם הוא מקום לבד, אין בו שום דבר. אבל אם בו יש בו שתי דברים... לא, אם יש מקום, זה למעלה ולמטה זה כבר שתיים. אז חייב להיות זמן, אותו מקום. נכון, נכון. זה לא שזה לחוד וזה לחוד, זה בא ביחד. זה נכון. כאילו אין איזה משמעות. תעצור, תעצור בכלל. אי אפשר שיהיה מקום בלי זמן, אי אפשר זמן בלי מקום, יש זמן, יש מקום, יש מקום בלי זמן. אבל מקום לא שווה זמן, זמן לא שווה מקום. נכון, מקום לא יכול להיות בלי זמן, זמן לא יכול להיות בלי מקום, יש מקום בלי זמן, זמן יש מקום, נכון. אבל המקום הוא לא הזמן, והזמן הוא לא המקום. איך שלא מגלגל את זה? בשניים שונים. נכון שהם קיימים בו מקביל, ואם יש את זה, יש את זה, נכון, נכון. גם יש להם קיימים. לא מעניין, אולי, בוא נתקדם. למה הגענו? לכך שמה זה זמן ומקום? תקיב, המדענים לקחו את האטום, אתה לומד את זה, לא יודע בדיוק מה אתה לומד, אתה לומד את זה, למה חקרו, פעם חשבו ארבע יסודות, אחר כך הגיעו לאטום, אחר כך הגיעו למה שהגיעו, עכשיו הגיעו לשדות, למה שזה לא יהיה, בסדר? עכשיו, בסוף למה מגיעים? למקום בזמן, נכון? עכשיו המקום מתעכם, הזמן מתעכם, המקום מעכם את הזמן, הזמן מעכם את המקום, הסיפורים, נכון? אחרי שיבינו את זה, תשאלו, טוב, עכשיו הבנו. ומה זה מקום וזמן? עכשיו, לא משנה מה תגיד, מה זה מקום וזמן, בוא נגיד מקום וזמן זה X. נגיד שמקום שווה X וזמן שווה Y. אבל הם כבר בלי מקום וזמן. לא משנה מה תגיד, מבחינתי תגיד, המקום עשוי מ-X מקום והזמן עשוי מ-Y זמן. תקרא לו Y זמן, X מקום. קרא לו איך שאתה רוצה. אבל ברגע שאמרת שהמקום עשוי ממשהו, בעצם אמרת שהמשהו הזה הוא בלי מקום. ברגע שאמרת הזמן עשוי ממשהו, הדבר הוא בלי זמן. ומצד ההגדרות שלנו, בלי זמן, בלי מקום, קוראים לזה כלום. כאילו, מבחינתי תגיד, בוא תמציא מילה, המקום עשוי מפרוטונים. נגיד, תמציא מילה חדשה. תמציא מילה? מרחבונים. יפה. המקום עשוי ממרחבונים. והזמן עשוי מזמנונים. בסדר? אבל מצד ההגדרה שלנו, אם המקום עשוי ממרחבונים, לדוגמה, אז המרחבונים האלה נמצאים בתוך מקום? אם המקום עשוי מהם, אז הם נמצאים בתוך מקום? לא. אם הזמן עשוי מזמנונים, אז הם נמצאים בתוך זמן? לא. עכשיו, אם הם לא נמצאים בתוך זמן, בתוך מקום, מה קוראים למישהו שלא נמצא בשום מקום בשום זמן? כלום. כלום. זאת אומרת, איך שלא צריך את זה, בסוף מצד ההבנה שלך, אתה מגיע לזה שזה עכשיו גם כלום. מה הגענו? שמצד אחד השכל מבין שאין שום אפשרות בעולם שיש יהיה אין. אבל מצד שני, אם השכל הולך עד הסוף, אז הוא רואה שהיש הוא גם אין. מסקנה, שכל לא מבין הכל. בסדר? עכשיו, אם אתה הולך עם השכל עד הסוף, מה הדבר שאתה הכי בטוח בו? בקיום שלי. שזה במה תלוי? בשכל שלי. שזה במה תלוי? הדבר שאתה הכי בטוח בו, שיש לא שווה אין. הדבר שאתה הכי בטוח בו, תחתור הכל, הדבר שאתה הכי בטוח בו, שיש לו שווה אין. אבל איך אני יכול לשאול? רגע, תעצור. קודם כל, הדבר שעליו מושתת כל מה שאתה יודע, יש לו שווה אין. זה כאילו, יש לו שווה אין, עכשיו בוא נתקדם. אוקיי. אבל יש שווה אין עצמו. עכשיו, אבל אם אתה הולך עד הסוף, אתה רואה שיש שווה אין. מסקנה, את מה זה מפרק? את מה שאתה מבין שיש לא שווה. רק כשאתה מגיע לסוף, אתה מפרק לך את השכל, אז אתה לא יכול לדעת שום דבר. אבל איך אני בדיוק הולך לסוף? עם השכל. זאת אומרת, מה אני שואל? מה גורם לי לחשוב שיש שווה? לא, מה שאתה רוצה, רק שיהיה עד הסוף. מה בא לך לשאול? איך מכינים מצטפוחים? עד הסוף. תברך את זה, אבל עד הסוף. עד שיהיה לך את כל המידע האפשרי על הדבר הזה. לא משנה מה אתה רוצה. שיהיה לך את סך כל המידע על דבר אחד. אוקיי, אז מה... לא משנה מה אתה רוצה.
מה שאתה רוצה, איפה קונים את הנעליים הכי טובות. אבל שיהיה לך את סך כל המידע האפשרי על הדבר. כדי לדעת איפה קונים את הנעליים הכי טובות, אתה צריך לדעת מה זה נעליים הכי טובות. אתה צריך לדעת מה זה הכי טוב, מה זה טוב, מה זה משהו. בסוף הגעת לכלום, לא משנה מה יחצור את זה. אז פשוט לחקור מה גורם לחשוב שיש לא שווה, לדוגמה, זה בסדר? תחקור כל דבר שאתה רוצה, אבל עד הסוף, זה לא משנה מה תחקור, אני מסביר לך עוד פעם. תפוח, מה אני אוכל? עד הסוף רוצה להבין מה אני אוכל. צריך לדעת מה אני אוכל, מה אני מכניס לפה. אני רוצה משהו, למה אני רוצה אותו, אבל עד הסוף, זה לא משנה מה תחקור בכלל, העיקר שתגיע לסוף. נשאר עוד משהו. רגע, זה הבנת את זה? כן. מה הבנת? תסביר. שצריך לחקור משהו עד הסוף. עד שאין עוד שאלות. עד שהגיע לשתקה. אין עוד שאלות? פירושו שאי אפשר לשאול. אי אפשר לשאול. אם אפשר לשאול, אז אתה לא בסוף. כן. אבל אני הגעתי כבר למצב כזה שאי אפשר לשאול, אבל עדיין אני מרגיש שלא הגעתי לסוף. איך אני אקרא לשאול? האם הגעתי לסוף? אתה יכול לשאול? כן. אז אתה עוד יכול לשאול. אוקיי. האם אני? כן, כי לדוגמה, שוב, כל השאלות שלי נובעות מנפרדות. כן, זה שתשובה נכונה ותשובה לא נכונה זה שתי דברים שונים. כל השאלות? כל השאלות, כן. אוקיי. אז בגלל זה, מה שאני שואל זה מה אפשר לשאול במצב כזה? איך אפשר לשאול משהו שלא מניח נפרדות? אי אפשר. דיברנו על זה פעם קודמת. הוא לא שולח לך את הקישור. נסביר עוד פעם. אי אפשר. תקשיב, ביום, מה אתה רוצה? להגיע לסוף? כן. ביום יום, בדברים הקטנים, לא שאלות עמוקות. ביום יום, בדברים הקטנים, כל דבר שאתה זה, אני בטוח בזה, אני בטוח נכון. תתחיל עם, ביום יום, לא שאלות תיאורטיות זה. על כל דבר, למה אני רוצה את זה, בטוח שזה נכון, לא בטוח שזה נכון. בסוף, אתה תגיע למהות של הדברים, ולא תדע שום דבר. אוקיי. מה הבנת? צריך לשאול על כל דבר, למה אני רוצה את זה. זהו. תקשיב, אם אתה שואל על השולחן, מה זה שולחן? שאלת, הגעת לזה שזה כלום. מה זאת אומרת? הבנתי שזה כלום. אבל לא חווה את זה, אני לא מרגיש את זה, זה לא... מה זאת אומרת? שהגעת לאחדות, מרחאות, אבל האחדות לא ממלאת אותך. זה כמו יש אלוהים, אבל הוא שם. יש אלוהים, אבל לא קשור אליי. לא איכשהו, אני יכול מקסימום לראות אותו. אתה אומר, אני רוצה להגיע לאלוהים, ושלא יהיה חוץ מאלוהים, שאני יהיה אלוהים. נפה, עכשיו, אז איך עושים? אז ביום יום, את אותו שאלות ששאלת על השולחן, את אותו דבר תשאל על עצמך ביום יום. אוקיי, ממה אני עשוי? לא, לא רק זה, לא, על הדברים שאתה, שהכי, יש משהו שמציק לך בחיים, משהו שמעניין אותך בחיים, חוץ מהנושא הזה, יש עוד משהו שמעניין אותך. שום דבר לא מעניין אותך. אז סתם, לשפר את החיים החברתיים שלי. דוגמה, נכון, נגיד מה. בחורות, נגיד. גם. יפה. אתה לוקח את הנושא. אוקיי. אתה חוקר אותו עד הסוף. אוקיי. מה אני רוצה? למה אני רוצה? מה חשוב? מה לא חשוב? מה אני צריך להגיד? האם אני צריך להגיד? אולי אני לא צריך להגיד. מי אמר שצריך? אולי אני לא אגיד זה יותר טוב? אולי אני אגיד זה כן טוב? אולי שאני מסכלה בסוף. כן, על הדברים האלה, לא על מי בראת העולם. אוקיי. שם שאלה. עכשיו, הבחורה הזאת, אני צריך להגיד את זה או לא להגיד את זה? אבל שאתה צריך להגיע לתשובה מוחלטת. לא, יש אפשרות כזאת, יש אפשרות כזו, לא, אנחנו רוצים מוחלט. בדיוק, 78.3% כן, זה לא, אבל סגור, כאילו לא, ואולי מחר אני אתחרט. צריך לדעת סופי. נגיד, האם היא מתאימה לי כן או לא, אבל עד הסוף לחקור את זה, לא בערך, כאילו עד הסוף זה עד הסוף. עכשיו, אם אתה עושה את זה, אתה בסוף תראה שאתה לא יודע שום דבר, אז עוד פעם יצאת לכלום. Okay. אם תעשה את זה עד הסוף, כאילו אם תגיד, אני בטוח שזה ככה, אתה יודע, אבל מחר אולי אני אשנה. אז אתה לא בטוח שזה ככה. מה הבנת אותי? זאת אומרת,
צריך לחקור עד הסוף, עד שאני בטוח בזה, עד שאין אפשרות לחשוב אחרת. ומה לחקור? כל מה שאני רוצה. מה לדוגמה? סתם, מה ההבדל בין יש להם? לא, אבל עוד פעם, אתה עוד פעם הולך לשאלות פילוסופיות. כן. תקשיב, מה ההבדל בין יש להם? לא יודע. עכשיו, השאלה היא עד כמה זה באמת מטריד אותך? מה מטריד אותך יותר? מה ההבדל בין יש להם, או איזה ציונים תקבל בסוף הסמסטר? כן. מה מטריד אותך יותר? השני. השני. אז תשאל עליו. אוקיי. בוא נחבר את שתי השאלות. במקום לשאול מה ההבדל בין יש להם, תשאל מה ההבדל בין יש ציונים טובים בסוף הסמסטר, לאין ציונים טובים בסוף הסמסטר. קח את השאלה של יש והם, ותלביש אותה על כל דבר. מה ההבדל בין יש הצלחתי במבחן, לאין הצלחה במבחן. וזה יצא את אותו דבר, אבל תשאל את זה על דברים של יום-יום. אם אתה תגיע ביום-יום, יש שווה אין, אז תחווה את זה. אם אתה שואל מה ההבדל בין יש להם בשיעור פילוסופיה, אחר כך הולך הביתה, אז אתה בשיעור פילוסופיה גילית שהכל אחד והלכת הביתה. אבל אתה ביום-יום, תשאל מה ההבדל בין יש לי רצון ללמוד עכשיו, לאין לי רצון ללמוד עכשיו. מה ההבדל בין יש תשובה לשאלה הזאת בפיזיקה, לאין תשובה לשאלה. מה ההבדל? מה ההבדל בין יש לי תואר, לאין לי תואר. מה ההבדל בין יש לי, תמיד את הדברים האלה. אבל אתה, אני זוכר במפגש הראשון אמרת, בנפרדות אין תשובה, תשובה חדוית. מה הדבר האחרון שאמור לעניין אותך, זה מה אני אמרתי, שכח.